תודה רבה. פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם יתברך מטות ומסעי. אלה מסעי בני ישראל אשר יצאו מארץ מצרים לצבאותם ביד משה ואהרון, ויכתוב משה את מוצאיהם למסעיהם על פי אדוני, ואלה מסעיהם למוצאיהם. ורבותינו נדרשו מה היה צריך משה לכתוב את הדברים, את היומן מסע, ולמה כפלה התורה ואמרה את מוצאיהם למסעיהם ואלה מסעיהם למוצאיהם. הרבה תירוצים נאמרו בדבר, ניגע בנקודה אחת בעזרת השם יתברך שהיא קשורה לכל מה שאנחנו עוברים עכשיו, זה הזמן. רבותינו אומרים שמשה רבנו אמר את פרשת נדרים לראשי המטות, והפרשה הזאת היא פרשת מטות, היא מחוברת לפרשת מסעי ביחד, יש קשר גדול ביניהם. לפני שנעמוד על הקשר, נראה שנושא נוסף שיש בפרשה זה מכה נפש בשגגה. לפני שמשה רבנו מסיים את התפקיד שלו, משה רבנו מקבל מהקדוש ברוך הוא ציווי להפריש ערי מקלט בעבר הירדן, אף על פי שהם לא יקלטו רק כשיופרשו ערי מקלט בארץ ישראל. עם כל זה, הוא יכול לעשות, הוא עושה. יש בזה עניין גדול, למה משה רבנו עשה את זה, חוץ עם משהו יכול להזדרז ולעשות את המצוות, אז הוא זריז ונזכר לאותה מצוות. רבותינו אומרים כך, מטה זה שבט, אבל מטה זה גם מקל. המטות מחוברים למסעי. כשלאדם יש מקלות, מטות, יש לו מכות שהקדוש ברוך הוא מכה אותו. הוא בעצם אומר לו, תקשיב טוב, זה חלק מהמסע שאתה צריך לנסוע בתור יהודי בעולם הזה. כל אחד מאיתנו, לפני שהגיע לעולם, הקדוש ברוך הוא הראה לו את כל מה שהוא יעבור. בשני דרכים, יבחר בטוב, הראה לו את כל המסלול בטוב. יבחר להפך, הראה לו את כל המסלול להפך. פעמים רבות אנשים אומרים, הדבר הזה כאילו כבר קרה לי. עכשיו אני יודע מה הולך להיות. העולם קוראים לזה דז'ה-וו, לא עליכם. אנחנו יודעים שהדבר הזה כבר היה, היה לנו הקדוש ברוך הוא, בשעה שהיינו עובר בתוך הבטן, כתוב, מי תנני כירחי קדם, כי מי אלוה ישמרני. אומרת הגמרא, איזו ימים שיש בהם ירחים ואין בהם שנים, אלו ירחי לידה. זה הזמן הטוב ביותר, זה הזמן שהאדם שרוי בטובה יותר מכל החיים שלו. 7 חודשים עד 12 חודש. כך כתוב. גם היולדת למקוטעין 6 חודשים ויום, הכוונה 7, אם לא אז 8 בימינו הוא גם נקרא בר קיימא, 9 רוב העולם, ויש עד 11 חודש, כמו שהגמרא אומרת, מעשה וישתה תרסר ירחה ואכשרה רבה תוספה. אתה רואה שאפשר עד 12 חודש בלי זירוז של הרופאים. אפשר שישתהה בתוך הבטן. זה סוג של נשמה אחר, כך ביאר רבנו הארי. יש נשמות של 7 חודשים, נשמות של 9 חודשים, שזה רוב העולם, ויש נשמות של 12 חודש. ככה הם צריכים, זה הזמן שלהם בבטן. בזמן הזה שהתינוק בתוך הבטן לומד את כל התורה כולה, כתוב מלמדין אותו כל התורה כולה, גם מראים לו כל מה שהוא יעבור בעולם הזה, אם יבחר בטוב ואם יבחר הפוך. לכן כשאדם מגיע לתלאות, לצרות, מגיע לקשיים, הוא צריך להתחזק באמונה. אמונה זה גדילה, לזכור את אותם ימים שהוא היה בגדילה, והיא אומן את הדסאי אסתר בדודו. מה זה אומן? מגדל. שהשם יתברך הוא היחיד שגידל אותי. כי הזמן הזה בתוך הבטן, אף אחד לא יכול לעמוד עליו. לא בתוך הבטן ולא ביציאה, כשהעובר יוצא מן הבטן של האמא, פתאום נסתם הפתוח ונפתח הסתום, אין כל בריאה יכולה לעמוד על אותה שעה חוץ מהשם יתברך. הוא היחיד שמגדל את התינוק בתוך הבטן, הוא היחיד ששומר עליו. הוא מראה לו את כל מה שהוא יעבור, והכל לטובתו והכל לתיקונו. כאן חייב לומר במאמר מוסגר, גם כשאנחנו באמת מצרים צער גדול על מה שמנסים לעשות לעם שלנו, על מה שמנסים להעביר אותנו על דת, על מה שמנסים להשכיח מאיתנו
את האלוקים שלנו. הל אדוני תגמלו זאת, עם נבל ולוחכם, הלא הוא אביך קניך ועשיך ויכולניך. עם כל זה צריך נחמה, שהנחמה הגדולה היא שהם לא הראשונים, נקווה שהם האחרונים, אבל הם לא הראשונים. לא מזמן היה איזה אחד שם בעיר הקודש בצפון, בלי שמות, שהוא נלחם, ולכאורה היה נראה שהוא מצליח. אוטובוסים שלמים היה מביא אותם כדי שיגרם חילול שבת, כדי שיגרם חס ושלום חילול הקודש, אחת מארבע ערי קודש. והתורה המשיכה, והתורה קיימת, אותה תורה לא השתנתה מאומה, אותו אדם אני לא יודע מה איתו, אבל לפניו עוד לחמו, היה אחד במרכז הארץ. לא אומר לכם, לא ערים ולא שמות, כל אחד, מי שיודע. אה, הוא עושה? ריצה הוא עושה, אבל. ריצה הוא עושה. אבל יותר מזה כלום. גם במרכז הארץ, הייתה איזה עיר, גם כן, היו בטוחים שבזה חס ושלום יבואו ויצליחו לפגוע בעם ישראל. היה פעם שאלו את הרב הראשי, נראה לי, הוא עדיין, אני לא בטוח, הרב הראשי לתל אביב יפו. זה היה הרב לאו, זה עדיין הרב לאו? עדיין. הרב ישראל מאיר לאו, הוא היה הרב הראשי לישראל, ואז הוא נהיה הרב הראשי לתל אביב עוד הפעם. אז הוא סיפר שאלו אותו ברדיו, ושאלו אותו שאלה מקנטרת. איך זה להיות הרב הראשי של העיר החילונית הגדולה בעולם? אז כנראה שהוא היה מוכן לשאלה הזו, כי הוא הבין שכנראה לא צדיקים יושבים שם. אז תמיד הם שואלים אותו, והוא מזכיר לו את השאלה כזאת. אז הוא תירץ, אמר להם, איך זה להיות הרב הראשי של העיר עם המספר שיעורי דף יומי הכי גדול בעולם? אמרו לו, מה? אמר, בוא נבדוק. לי יש רשימה של למעלה מ-600 מקומות של שיעורי דף יומי, אין את זה בשום עיר בעולם. כן? אמרו לו, אתה בטוח? אמר, אני בטוח, אתם בטוחים? אז הם לא היו מוכנים לזה. פתאום הוא הראה להם שבמקומות הנמוכים עם ישראל חי וקיים. באותם מקומות שאנחנו לכאורה חווים קושי גדול, הנה בין המצרים, שזה מתחיל מי"ז בתמוז, מתחילים מנהגי אבלות. לאחר מכן מגיע ראש חודש אב, יום שבת הקרוב בעזרת השם. אם משיח צדקנו לא יבוא, חלילה, אז אנחנו נכנסים לתשעה ימים של אבלות יותר קשה. השנה אין שבוע שחל בו, אבל אם לא היה, אז גם שבוע שחל בו זה אבלות יותר קשה עד תשעה באב. כשהאבלות מגיעה לשיא, יום תשעה באב, יום אבל כל כך קשה, מה אומר המדרש? משיח נולד בתשעה באב, שמו מנחם. אומר השם יתברך, כשעושים רצונו של מקום, ככה גמרא מספרת לנו, אז הקרובים היו אחד כנגד השני. כשלא עושים רצונו של מקום, להפך. וכשיצאנו לגלות, היו הקרובים מעורים זה בזה, מה שבדרך כלל לא קיים. להורות, כמה דברים, יש אומרים שאדם שיוצא לדרך צריך לפקוד את אשתו לפני שהוא יוצא. עמוק יותר, הם אומרים, תדע, ברגע הקשה ביותר של היהודי, אומר הקדוש ברוך הוא, אל תחשוב, אני מחבק אותך, אני איתך. אתה יוצא עכשיו לגלות, אתה יוצא עכשיו לדרך, עמו אנוכי בצרה. למענכם שילחתי בבלה, שולחתי בבלה. אני עצמי משולח לבבל, למקום הכי נמוך. לומר ליהודי, איפה שאתה נמצא, בין המצרים, ששם כל הרודפים השיגו אתכם, כל רודפיה השיגו בין המצרים, תדע לך שזה דו סטרי. כל רודפיה השיגו בין המצרים. זה הזמן. לכן גם אותם אנשים שרטפו את הדעת וחשבו שהם מצליחים חס ושלום, התורה ממשיכה בעוז, בתעצומות, אלפים ורבבות שלומדים, כן ירבו, בן פורת יוסף, לומדים גמרא והוויות בעבר רבה וראשונים ואחרונים, והתורה ממשיכה להתנהל על פי ראשי המתות, שלפעמים הם אלו שנותנים גם את המכה. צריך לדעת את הדבר הזה. היה בקובץ תחומין, אם אתם מכירים מה זה, מכירים, מי שמכיר מכיר, מי שלא לא, הרב מכיר בטח, בקי גדול, אבל מי שלא מכיר, שם ענייני הלכה, יש שם דברים באמת מעניינים, מי ש...
משתדל ללמוד תורה, אז גם שם, זה העלונים שמותר לקרוא, אני אומר לך. מותר. כולו שלנו. היה שם מקרה שהרע בבית הדין הרבני, שהגיע בחור שלמד במוסדות תורה, והוא רצה להתחתן. כשהוא ניגש לרבנות, אז הרשם קרא לו לצד, אמר לו, תראה, לפי מה שרשום אצלנו, אתה לא יכול להיות חתן רגיל. הוא לא הבין אותו, אמר לו, מה הכוונה חתן רגיל? מה זאת אומרת? אני מעולם לא התחתנתי, אני לא גרוש, לא אלמן, זה פעם ראשונה שאני פותח תיק, אני בכלל לא מופיע אצלכם. אמר לו, תראה, לפי מה שרשום אצלנו, אל תיפגע, אני רק רשם. כבודו ממזר. אמר, מה? חס ושלום. אמא שלי עוד בחיים, אתה יכול לבדוק איתה. אמר לו, תראה, אני לא יכול לגלות לך את כל הסודות איך יודעים, אבל אחד מהסודות זה שברישום של התעודת זהות יש מיקום, שאם מופיעה ספרה מסוימת במיקום הזה, זה מורה שהאדם ממזר. אז אנחנו לא יכולים לעשות כלום. אומר, טעות, טעויות כאלה אנחנו לא עושים. חס ושלום, לא מרבים ממזרים בישראל. עד שיצא המילה הזאת מהפה, אם הדיין לא ודאי יודע, אתה מקרה, הוא לא יגיד את הדבר הזה. אמר לו, חס ושלום, אני אומר לך, לא, אני גדלתי בישיבות, אני לא יכול לעזור לך. תיגש בבקשה עם מה שאמרתי לך, לבית הדין הרבני. אומרים, בא לפנינו, חקרנו באמת, אמת ויציב. באמת, היה עדות שהגיע לבית הדין, והיהודי הזה העידו עליו שהוא ממזר. אמו הרתה ולא מבעלה, והילד הזה נולד. אמנם עם השנים הוא לבד רצה להיכנס לישיבות קדושות, אז הוא נכנס לישיבות, והוא זכה לעשות חיל. יש דבר כזה, ממזר תלמיד חכם, כהן, קודם לכהן גדול אמרת, אז יש דבר כזה. ממזר לא פטור מן התורה. רק הוא לא יכול לבוא בקהל השם עד עולם. גיורת. גיורת. אז הוא לא רצה, אמר, סליחה, אני יוצא לשידוחים, יש לי שם כל כך טוב, אתה עכשיו עושה לי בעיות. הדיין אמר לו, תראה, אחרי שהפכנו את הדין מכאן ומכאן, אין לנו מה לעשות, אלא אם כן, תלך לראשון לציון. הגאון הרב בקשי דורון, הוא היה אז, מה הלך אליו? הם כתבו למטה, אם יתיר הרב בקשי, על כתפיו, אנחנו לא יכולים להתיר. אחד אמר לשני, גם המשיח לא יכול להתיר. רק מה, הוא כנראה רואה אותנו דיינים פשוטים, פרק והמבורג, הוא לא מתרגש, יש לו גם בישיבה. יראה גלימה של הראשון לציון, ירגע. אם הוא אמר, אתה לא יכול, אז אתה לא יכול, מה נעשה? נסע לרב בקשי, הגיע אליו, אמר לו, זה המקרה, טוב, הרים טלפון לדיינים, אמרו לו את כל המקרה. טוב, על פניו נראה שהם צודקים. אמר לו, הרב בקשי, תן לי בבקשה זמן לעיין בזה, אני מבקש ממך. אבל כבודו מהיר, אמר לו, אני אשתדל כמה שיותר מהיר. טוב. הרב מה עשה? קרא לאמא, זימן אותה. הגיע. אמר לה, את חזרת בתשובה? אמר, מה זה חזרתי בתשובה? אני בשנים האחרונות מתחזקת קצת, לא יותר מדי. הבן שלי נהיה דוס, מה נעשה? השתגע. בדקתי את המזוזות, הכל בסדר, אז אני לא יודעת מה לעשות איתו. בסדר, נשאר שם אצל הדוסים שיהיה. טוב, אמר לה, אפשר לקבל את הכתובה שלך? יש לך כתובה? אם אני אחפש טוב, אני אמצא. לכי תביא. הלכה חיפשה, באה אליו אחרי יומיים, הנה הכתובה. הוא מסתכל, אמר לה, תישארי פה. תגידי לי, מי זה משה שכתוב פה? משה? משה זה אבא שלי. אמר לו, לא, כתוב עד, עד אחד, נאום משה עד. זה אבא שלי, משה בן יחיא, אבא שלך. כן? טוב, עד שתיים, מי זה? זה חמי. אמר לו, הבנתי, עד מספר אחד, אבא שלי, עד מספר שתיים. זה, גם אם הרב המקדש היה עם הארץ מדאורייתא ומדרבנן. ודאי למד חושן משפט למד ג' למד ד', יודע. כן, זה ראשון בראשון. קשה. אז הוא שאל באמת, שאל אותה, מה המקור שלך, איפה התחתנתם? אמרה לו, קיבוץ השומר הצעיר. מי הרב המקדש? פלוני. מופיע שם הרב, אמר לו, טוב, את משוחררת. מה עם הכתובה? אני אחזיר לך אותה. חכי. התקשר הרב למקום הזה, זה היה יישוב, לא משנה, שהרב שם גר. שאל הרב עוד בחיים, החתונה עבר עשרות שנים. אמרו לו, כן, מבוגר. אמר, אם מבוגר, אני לא אטריח אותו לבוא, הרב בקשי עם הענבה שלו, ביקש מנהג, קח אותי בבקשה ליישוב הזה.
נסע לשם. הגיע אליו עם הכתובה, מראה לו את החתימה. זה החתימה שכבודו? מסתכל, כן. אמר, אולי כבודו עשה עשרות או מאות חתונות בעולם, לא יזכור. אבל יש איזה קלה אחת, השם שלה ככה, אמר לו, זוכר. הוא זוכר? כבודו, מה היה המצב של העדים שומרי שבת, מגלחים בתער? אמר, העדים, אבא של החתן, אבא של הקלה. מה? אז אתה... איך עשית דבר כזה? זה ראשון בראשון, זה לא שני בשני, יש בשני רביעי, זה הקורבה הכי חמורה שיש. אמר לו, אני אומר לך את זה לתועלת, אני מבין שהבן כנראה הגיע להתחתן. הקיבוץ הזה, כולם דיברו עליה. כשאני נכנסתי לאולם, היה לי סיעת הדשמי הגדולה ששמעתי, מה היא מתחתנת, גם ככה היא לא תשמור לבעל האמונים. ובעלה היה לידה ואמר, אני יודע את זה, ועל דעת זה התחתנתי איתה. ואני שמעתי את זה, האוזניים שלי נפלו. אז קראתי לאחד, אמרתי לו, על מי דיברתם? אומר, מי שנקראת קלה, היא קלה הייתה כבר להרבה, רק בלי חופה וקידושין. השם ישמור ויציל. למה ככה תיאורים עליה בעתיד? הייתה בעלת תשובה, אומר לו, היא אומרת בפה. היא כבר קבעה עם אנשים, שבשבע ברכות היא תעשה שמחה עם כל אחד בנפרד. מה אתה מבין? אומר, שמעתי את זה. אמרתי, עת לעשות לשם, הפרו תורתיך. קראתי מהר לאבא, אתה עד. קראתי לאבא השני, אתה עד שתיים. וככה עשיתי. למה? כדי להציל שבניה לא יהיו ממזרים. אולי טעיתי, יש לנו בעיה עם הברכות. אבל ודאי להציל את הזרע שלה נתכוונתי. אז אני מוכן להוריד את הראש, כבודו הראשון לציון, אם רוצה להוכיח אותי, בבקשה. אמר לו, אז הוא אמר לו, תודה רבה שהצלת, כך הוא אמר לו. כי הבן שלהם היום בא להתחתן, הוא רשום כממזר, כי היא הייתה ידועה בציבור כך. והבן הזה עכשיו נולד מן הפנויה, לא מעבר לזה. והתיר אותם להינשא, הרב כתב, הוא כתב גם לבית הדין הערה, איך לא בדקתם ישר את הכתובה? א' ב' בודקים כתובה. רק מה, הדבר היה כל כך מוכח וכל כך חזק, שידעו שזה כך. והרב שיבח אותו ונתן לו שם ברכות גדולות, חזר למקומו, כתב תשובה והתיר, זה פורסם בקובץ תחומין. וזה ללמד שחכמי ישראל בכל דור ודור זה העיניים צופיות. הם המגדל השומר, הם עומדים ומסתכלים. איפה שצריך, מקדשים. איפה שצריך, גם לא מקדשים. איפה שצריך, נותנים מוסר בנועם. איפה שצריך, מוסר נוקב. וכל דור אנחנו נמצאים אצל אותם שומרים. אצל אותם גדולי ישראל. פעמים הם מחליטים שאנחנו צריכים לעשות דבר פעלוני, כולנו עושים אחריהם. אומרת התורה, המטות, נכון שזה שבט, מטות זה גם כן מכות על ידי מקל. מטה זה מקל, קח את המטה. הם גורמים למסעי בני ישראל, כמו שאומר הזוהר, בני ישראל עלו, בני ישראל נפקו. נכנסים למצרים, נכנסו בני ישראל. יצאנו ממצרים, יצאנו בני ישראל. מצרים זה בסך הכל היה האב טיפוס של כל הגלויות שעתידים בני ישראל לעבור. עכשיו אנחנו בגלות, בסוף של הגלות. כן, אבל הם, בכל מקרה היו מביאים, זה לא כמו היום, מביאים רבנים מכל מיני ארגונים, לא משנה השמות. בזמנם הם לא היו עושים כלום. אז או שהיו הולכים, כפריסין זה נקרא. זה מה שהיה בזמנם. בזמננו נהיה יותר קשה. מביאים כל מיני רבניות, או כל מיני כאלה שלא בקיאים בטיב גיטין וקידושין, ומסבכים את עם ישראל יותר. לכן, כנראה זה השיקול דעת של אותו ישיש, אשרה ואשרי חלקו. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מדורה. אחד. טוב, יכול להיות... אמרתי לו, אבל פה איזה חילוני, יכול להיות שאחד ושלום יתידר, משהו. אמרתי לו. טוב, צריך לראות מה הוא ראה. לא בכל מצב הם עושים את זה, כנראה רק מקום שיש רגליים לדבר בצורה חזקה מאוד. אז זה נקרא ויכתוב משה. מי זה משה? כל דור ודור, יש משה רבנו של הדור. כל דור. גמרא בשבת קופה לב, משה שפירקה אמרת, אין תנא ואמורה משה. אבל זה התנוצצות של נשמת משה רבנו בך, לכן אמרו לו כך.
גם בדורנו, כמה שהאדם יראה פעמים, שנראה בנו של עולם, זכור השם היה לנו, הביט תאורי את חרפתנו, כתוב ברבותינו המקובלים, חרפתנו זה העורלה. לא נוכל לתת את אחותינו לאיש אשר לא עורלה, כי חרפה היא לנו. ריבונו של עולם, הביט תאורי את חרפתנו, מה הכוונה? אין כבר גילוי של עטרת היסוד, אין גילוי של הקדושה. ידוע שכל הברית מילה, מה אנחנו עושים בסך הכל? אנחנו מורידים את העורלה, שזה החלק של הסתרה האחרה של הנחש, ואחרי זה מה עושים? פורעים, לא? מל ולא פרע, כאילו לא מל. ככה יש מוהלים, הם לא כל כך, שיוציאו נגיד לכם, אבל הם אומרים מל ולא פרע, לא, חס ושלום. כאן הכוונה מל ולא פרע, הכוונה לא שעשה פריעה. אבל יתרה מכך, הבית חדש כותב ביורד דעה סימן רסמר בתחילתו, למה הטור כותב לנו מוסר, כמה המילה חשובה וצריך לשמור עליה ונחרטו עליה י' ג' בריתות, על התורה כולה נחרטו 3 בריתות. על ברית מילה 13 בריתות, ועוד שאנחנו מקדימים אותה ברית ותורה, חיים ומזון, קודם כל ברית, אחרי זה תורה, מה קרה? מה יש בברית? כותב הבח, כנראה שבזמנו של הטור לא היו מלים. אומר ודבר זה תמוע, למה? שדורו של הטור אין רחוק מדורות של אבותינו, והיו שומעים את זה. היו אבותינו מספרים לנו. אומר, אז זה לא זה. אז מה כן? אומר, היו מלים. רק לא היו שומרים ברית קודש כמו שצריך. היו מלים, אבל עיקר ברית מילה זה גילוי שמו הקדוש שיהיה חקוק על הבשר. והיו מתאמים את עצמם בר מינן בנידות, פנויות, או גויות, או הוצאת זרע לבטלה. והיו גורמים שתתכסה חזרה עטרה. ואז כאילו לא נימול. הוא אומר, וזה עיקר ברית קודש, עיקר הברית מילה לגלות את שמו של השם יתברך. שלפני שהאדם נימול, שין דלד עליו עוד ברית קודש. אחרי שהאדם נימול, הוא מגלים את העטרה, מתגלה עוד יוד. ואז נעשה שין דלד יוד, שמו של השם יתברך. כשהאדם חוטא, הוא חופה חזרה את העטרה בעורלה, אמנם זו עורלה רוחנית, לא עורלה גשמית, אבל הוא גורם חזרה שיש שין דלת במקום שין דלת יוד. אומר, לכן בא הטור ומה עשה מוסר גדול, תדעו, לעשות ברית מילה זה חמור מאוד, והברית קודש לא נתלה למשה הצדיק, פעם אחת אני חושב, אולי יש יותר, אני בשס לא מצאתי יותר, הרב אני מוכן לטעות, אבל נראה לי שפעם אחת בשס מופיע משה הצדיק. ונדרים רק שם, נכון הרב? לא מצאתי יותר משה הצדיק. יש אדון כל הנביאים. אה? בזמירות כן, כבודו צודק, בזמירות יש. צודק. אמת ויציב, אמת. וזה אתה רואה, למה פתאום כתוב בגמרא בנדרים, משה, לא נתלה למשה הצדיק? סתם צדיק נותר יסוד. כשמדובר פה עכשיו על ברית קודש ועל זה שמשה רבנו יוצא לשליחות למצרים, הולך להציל מיליוני יהודים. 600,000 גברים יצאו לכל אחד, נניח רק גישה אחת, זה כבר 1,200,000. כל אחד 4-5 ילדים, למעלה מ3 מיליון איש. משה רבנו עליו השלום עוסק במצווה, פטור מן המצווה, לא. ויבדר במלון ויבקש שהוא השם ויבקש עמיתו, מה קרה? למה לא מלת את הבן? אם לא שציפורה מתעשתת ולוקחת צור וקורטת את העורלה, מי יודע מה היה קורה. עיקר שמירת ברית קודש, רבותינו אומרים, שהברית קודש נשמרת כמאמרה, לא שמלו ביום השמיני, חזק וברוך, זה ודאי, אלא אומר רבך שהברית קודש צריכה להיות שמורה בטהרה, בקדושה. ואז הכנסת אותו בקדושה, והוא שומר על הברית קודש, כל החיים שלו מסודרים, כל המסעות שהוא צריך לעבור, כולם יהיו בנקל. אבל אדם שלא שומר ברית קודש, אדם שבעוונות הרבים נטמע, אז צריך לדעת שאחרי זה כל הדברים שהוא כבר צריך לקבל, זה מגיע בקושי. יוסף הצדיק עמד בניסיון, לא רק שלא היה לו קשיי פרנסה, אלא נאמר עליו, יוסף הוא המשביר. בגמרא מצאנו הרבה מאוד גדולי עולם שאמרו סברות יפהפיות,
הגמרא אומרת על שמואל למשל, תו אחד הפלפל החריפתה, מצן המלא פרה. טוב לנו פלפל חריף אחד, כמו שמואל, שומר סברות אדירות, חכמות, לכולאו את פרחה, לבר מדי שמואל, וכן הלאה. עם כל זה, כשהגמרא מגיע עכשיו לספר לנו על אדם שעושים לו נס מזה, זה אדם ששמר ברית קודש. כך הגמרא אומרת בקידושין פי א', ועוד, שעשו להם ניסים, מלאכים ירדו מן השמיים, שני שומרי קיסר שמרוני כל הלילה, אמרו לו שמבט דבר עבירה לידך וניצלת ממנו, אם כן אתה ראוי לכל נס שיעשה לך. הדבר הזה, אם בזמנם כך, בזמננו על אחת כמה וכמה, שבעוונות הרבים, מרובי הפרוץ על העומד, ואדם יוצא החוצה, חייב, הולך לעבוד, הולך להתפלל, הולך לקניות, הולך למרפאה, ההכרח לא יגונה ולא ישובח. ובדרך הוא מנסה אותו, מה סמך מהם, שם לו כל מיני דברים, והוא מוריד את העיניים, אשרה באשרה חלקו, הוא גיבור גדול, שידע שכל המסעות שהוא צריך לעבור, כל הניסיונות, מקבלים עכשיו מיתוק, מקבלים ריכוך. פתאום החיים שלו יהיו טובים הרבה יותר, הרבה יותר נעימים, הרבה יותר קלים. הוא יבוא ללמוד תורה, הכל מובן. איך? איך? מה זה קשור? זה בידי האדם, זה לא קשור להשם יתברך לכאורה. הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. הגמרא במגילה ו' אומרת, הנה מילה לחדודה, אבל הוקום מגרסה, סיעתה מן שמיהו. אדם יושב 10 שעות על סוגיה, לא מצליח להעמיד אותה. באחד יושב 3 דקות, מעמיד את הסוגיה, דבר דבור על אופניו. איך? אני לא יודע לך את האמת, הסתכלתי, כך נראה לי. באמת, הבאת אותה בדיוק, איך? לא יודע, זה השם, סיעתה מן שמיה. למה לראשון לא היה סיעתה דשמיה, לשני סיעתה דשמיה? כמה קדושה יש באדם הזה. ואכן הברית היא קודמת לתורה, שעל ידי הברית האדם יזכה לתורה בנקל. אבל אם האדם מסכן, הוא נותן דרור לעיניים, נותן דרור חס ושלום לדברים אחרים, אז המסעות שהוא צריך לעבור, זה מסעות שיהיו בהלוך ושוב, זה נקרא את מוצאיהם למסעיהם, מסעיהם למוצאיהם, כל פעם בלופים. כמה ניסיונות, ריבונו של עולם די, אומר השם יתברך, אני רוצה, אבל אני רוצה שגם אתה תרצה, העיניים שלי, העיניים לא שלך. אם אני מוציא את הנשמה, הגמרא אומרת במסכת נידה, ג' שותפים באדם, הקדוש ברוך הוא, אביו ואמו, וכל אחד מביא חלק, אחד מהדברים שהשם מביא זה העיניים. הראיה, אדם שנפטר לו עליכם, תעמוד לידו, פתח לו את העין. הוא רואה משהו? לא, אני אעשה כאילו, אני נותן לו מכה, כיוון עין, הוא יסגור, יפעף? לא. אני אצעק לו בתוך האוזן צעקות גדולות, הוא יזוז? לא, למה? הוא באמת לא נמצא שם, אבל יש אוזן, יש עין, זה גשמי. מי שרואה זה הכוח הרוחני שהשם יתברך נתן. אז אם זה של השם יתברך, צריך לשמור את זה. תנע עיני עיניך ולבך, לי בני, כך אמר שלמה המלך, שזה רצון השם. תביא לי את העיניים ואת הלב. על זה הגמרא בסוטה חטא אומרת, גמירה, כך קבלה בידינו מאבותינו, כך הלכה למשה מסיני. אין יצר הרע שולט, אלא במש עיניו, רואות. אז פעם כדי לחטוא ולראות היה צריך לצאת לרחובות. היום בן אדם מסכן שיש לו פלאפון, שיש אפשרות לקבל שם תמונות, לקבל שם סרטונים, הוא יכול להיות ספון בביתו, לא יצא החוצה. למה? אומר, תראה, רשות הרבים אמרו מסוכן, אני יושב ברשות היחיד. אבל יש לו פלאפון שכל רשות הרבים שבעולם יכולה להיות בפנים. 7 מיליארד, 9 מיליארד אתרים, 100 מיליארד, לא יודע כמה. והכל בפנים, והמסכן הזה, אין הגנה לעיניים שלו. אחרי זה הוא רוצה להתפלל, מסכן, מצוות אנשים מלומדה, הוא לא מתחבר. היום בבוקר זכיתי, התפללתי עם הגאון הקדוש רבי דוב קוק, את דבריה. שמעת עליו? כן, ברוך השם. אתה רואה, הוא לא נמצא איתך. איזה כיף לו, רק השם שפתיי תפתח, רק הוא התחיל, אתה רואה שהוא בפנים. אתה יודע כמה הוא זז?
בפנים, בפנים. שמה תגיד טוב, הוא רק עוסק בחיי שעה, לא עוסק בחיי עולם. אתה מסתכל על המדפים, זה מספריות שלמות של ספרים שהוא הוציא. אין שם גמרא שהוא לא חידש בה. אין נקודה בזוהר שהוא לא דיבר בו. פשט, רמז, דרס, סוד. חוץ מחסידויות, חוץ מפרישויות. היום הוא התפלל קצת זמן. אני גם אמרתי שאני הייתי בשליחות, שהתפלל לרפואה. לא, היום הוא התפלל, היום ממש כמה דקות הוא התפלל. תוך 3/4 שעה עושים את התפילה. תפילת עמידה זה היה קל מאוד. אולי, ממש גם הוא סיים את זה. כן, היה צריך להתפנות, היה צריך להתפנות חוץ מהכבוד. חזר בערך אשר יצר בכל רם, שיענו אמן. והלך, אני לא מכיר את המקום יותר מדי. אז אני יצאתי לחצר לנשום אוויר, פתאום ראיתי אותו מולי. השתבח שמו השם, ראית? השם יודע, אני צריך ישועה. ישר, עד, אמן, עדתי עליו ישר. צריך רפואה, במקום. אתה רואה איזה כיף שבן אדם נמצא, הוא מחובר לשיבר. זה דוגמה בתפילה, אותו דבר בתורה, אותו דבר בצדקה. יש אחד מסכן, קשה לו, קשה לו, יושב מול הספר, אומר לך, תשמע, אני לא יכול, השחור לבן הזה משעמם אותי. אבל פה רואים מסוף העולם ועד סופו, אבל הוא לא רואה. כי יש לו חס ושלום כיסוי על העיניים. אדם שידע שהשם יתברך, שלח לנו כאלה, מנהיגים, משה רבנו בכל דור ודור. שהם כותבים לנו את המוצאות, הם כותבים את המסעות. למה משה כתב את זה? כי תדע, יש מושג שנקרא מכה נפש בשגגה. בזה אנחנו מתרצים מה שהתחלנו בהתחלה. מכה נפש בשגגה, זה נכון שזה אדם שבשגגה, חס ושלום, הרג את האדם השני, בלי לדעת, הוא לא מכיר אותו, והוא לא שונא לו מתמול שלשום, נכון. אבל יש אדם שמכה נפש בשגגה את עצמו. זה הכי קשה בעולם. יש מתאבד בכוונה תחילה, ויש אדם שיודע שהמקום שהוא הולך מקום לא טוב, למה אתה חס ושלום הורג את עצמך? למה כן נפש בשגגה? ראה משה רבנו ואמר, מעבר הירדן אני רואה. זה הזמן לעשות הרי מקלט. הרי מקלט זה אותם בתי מדרש, זה אותם בתי כנסיות, זה אותם מציאויות של קדושה. אם אדם יודע שחס ושלום הוא יכול להיכשל, לא להגיד אני אקח עבודה, אפילו שמציעים לי פלאפון כזה, ברוך הבא כבוד הרב. למה? כי אתה גורם לעצמך נזק גדול. וכשאדם עושה למעלה מכוחותיו, הקדוש ברוך הוא עושה לו גם כן למעלה ממה שצריך. כך סיפר הגאון הצדיק הרב אלימלך בידרמן. לפני שבועיים הוא סיפר סיפור שהיה עכשיו, על איזה משפחה פה מפורסמת, לא משנה שמה, שהם מכניסי אורחים גדולים. האימא, כל דכפין יתה ויכול כל השנה כולה, לא רק בליל הסדר. הם היו באיזה נסיעה יומיים, חזרו עם האימא, השעה הייתה מאוחרת בלילה, 10:30. אמרו לה, אימא, לישון. עכשיו לא להכניס אף אחד, את עייפה מאוד. אמרה, בוודאי, אין שום בעיה. עלו במדרגות, רואים מישהי מחכה שם. אז אמרו לה, לא עכשיו, חזרנו מנסיעה. אז אמא אמרה, מה זה לא עכשיו? ברוכה הבאה, כנסי. אמרו לה, אמא, מצטערת, היהודי מחכה פה, רוצה לאכול. אמרו לה, מכירים אותה, עכשיו היא תאריך בשיחה ו... מצטערת. ניסו להניע אותה, גם לדבר עם האישה הזו, האמא לא רוצה לשמוע, לכו מפה. לכו כל אחד לבית שלו, תודה רבה, הגעתי לבית להתראות. ישבה איתה, מהר הכינה לה לאכול, נתנה לה לאכול, היא אכלה, שתתה, שמחה, ברכה אותה, תודה רבה לך, הייתי רעבה, אמרתי, רק שהשם יחזיר אותך הלילה. איפה היית? אחרי שגמרה לאכול ולשתות, ברכה אותה, קמה ויצאה. אז האמא התחילה לארגן את המטבח, הבן הולך לחדר, לך תישן בחדר שלי, אני אבוא עוד מעט, יעביר אותך לחדר של אחיך. הלך לחדר של האמא, כי אבא שוהה בחוץ לארץ, מגיע, חוזר למטבח, פנים שלו לבנות. אומרת לו, מה קרה? הוא אומר, נחש, נחש על המיטה. אומרת לו, בטח לטעה אתה קורא לו נחש. אתה מתבלבל, לך עם אחיך. הלך הגדול, חוזר גם הוא, רועד בכל הגוף עם הנחש, באורך של המיטה. טוב, תישארו פה, נכנסה פנימה, רואה נחש גדול. סגרה את הדלת, קשרו ללוחד נחשים, הגיע תוך חצי שעה, נכנס לחדר, אמר, הנחש הזה נחש ארסי, דעו לכם, לא יודע מי היה אמור לישון במיטה הזו, אבל אם היה יושן, זה היה שינת עולמים, זהו, דעו לכם. תודה רבה, שילמו לו מה ששילמו,
ואז היא פנתה לילדים הקטנים, תשארו פה, התקשרה לבנים שכבר הלכו לישון בבתיהם, אמרה להם, מה אתם אומרים? הייתי צריכה לבשור נפש או לא? לא. גם פה הקדוש ברוך הוא היה אומר לך, לכי לישון עכשיו. אומרת, במיטה חיכה לי נחש. אני עשיתי למעלה מכוחותיי, בורא עולם עשה לי למעלה ממה שצריך. תלמדו לכל החיים. הם סיפור את זה לרב בידרמן, והוא סיפר את זה. ללמדך מי שעושה למעלה מכוחותיו, בכל עניין, הקדוש ברוך הוא דואג לו למעלה ממה שצריך. שמזכה אותנו ללכת בדרכי אבותינו ורבותינו הקדושים.